משוררים רבים זכו להסתופף בין דפיו של מעט מן האור, ותודה גם על באמת, כן, עוצמת אותותיך שבחתה כאן והגבירה את האור. לפעמים באים מתחום הקודש ממש, כמו המשורר הבא, שהוא עצמו תלמיד של הרב קוק, הרועה הגדול. וזה המשורר יוסף צבי רימון. במשיב הרוח ציינו כמה פעמים מחוות המשורר יוסף צבי רימון. אחת מהמחוות, מחווה קטנה, צנועה, הייתה בפסטיבל הראשון, שמוליק, זוכר? לפני 15 שנים, בבית יקר, בשכונת קטמון בירושלים. שמוליק ביקש מבחורה אלמונית, שהתחילה איזושהי קריירה של משחק ותיאטרון חובבים, לקרוא שיר מופלא של המשורר האלוהי, כמו שקראו לו פעם, יוסף צבי רימון, שבין משפטי הלב, המפתח של השיר הזה, על טלטלי נערה בוער האלוהים. גדול. ולא יבוש. על טלטלי נערה בוער האלוהים ולא יבוש. והרגשנו שזה איזשהו מכתם, איזשהו מטבע שמשיב הרוח עובר דרכו, מתגלגל דרכו בעולם. לנערה היא קראו שרה בלאו, אף אחד לא ידע מי היא אז. ואני זוכר את חנן, אגב זה גם שרה לא שוכחת, את חנן. מסתכל כשהיא קוראת את השיר הזה, והיא עשתה שם איזו הצגה שלמה. קצת לקחה את השיר מהפרשנות העדינה שלנו ושיחקה אותו. ניסתה להביא באמת את האלוהים אל טלטלי הנערה. אני אקרא לכם שיר אחר לגמרי, של המשורר הגדול הזה, יוסף צבי רימון, משורר אלוהי, מופלא, משורר של כיסופים, מין משורר תהילים מודרני של העת הזו. חנן הביא את השיר הזה במדרשיר לפרשת נשוא סביב הנזיר. אגוז נזרי. אגוז נזרי תאר ראשי, ואומר לאלוהי, לא אעבוד בהרים, לא אעלה על שיאיהם, בקש הדך שמה. מערות סתרים לא אחקור, בקש את פעמך, כי שפכת הוד גם על שדות קרובים, על כל עץ פורח. אין הוד בלי הודך. אדמה אשכון בהרים, אגור בצייה, ואתה חמדת כל שביל, ועל כל שביל אתה. ונמצא איתנו יוסף צבי רימון, הרב יוסף צבי רימון, נכדו של המשורר. בבקשה. ערב טוב. מי שבאמת היה מתאים להיות בערב כזה ולדבר כאן הוא חנן, וזה כל כך חסר שהוא לא נמצא. כששמוליק ביקש ממני לדבר, הוא אמר תדבר על חנן ועל יוסף צבי רימון ועל שירה תהילים, ולא ידע כי לפני כמה שנים חנן ביקש ממני לדבר על אותו נושא. ולמה הוא ביקש? כי היה במרכז בגין איזה ערב על הספר במדבר, נדמה לי שיצא, והוא ביקש שאני לדבר על השירה שבספר שלו ועל
סבי, הרב יוסף צבי רימון. ובאמת אני חושב שהשירה של חנן איננה רק בשירה. אנחנו יודעים שהוא כתב שירים, אבל אצלו כל דבר מלא בשירה. כל הכתיבה היא שירית, כל התמונות אפילו, הכל אומר שירה. שירה זועקת מכל מקום. והוא היה מחובר לשירה, היה מחובר לארץ ישראל, והכל אמר שירה, כל דבר שהוא הסתכל בו. סבי שר פעם, אהבתי סלעי ארצי על הרריה, כל אבן אומרה שיר, אני עולה מאחת אל אחת, וקרבי תתעורר עינה. אלה חיו כמותי, האבנים, אלה חיו כמותי, חלמו הרבה, התגעגעו, חלומם רחק ליבו, ויהיו לאבנים. חז"ל אומרים, כמהין ופטריות, אלה דברים שלא גדלים בכוחות עצמם, לא גדלים מהאדמה, גדלים מריקבון. כך צמאה לך נפשי, ההבנה שאנחנו כולנו, כל הזמן, כל מה שיש לנו נובע מאיתו יתברך, נובע מהקדוש ברוך הוא. אותו צמאון מיוחד להרגיש את הרצון העז, להיות מחובר כל הזמן. המדרש אומר, צמאה לך בשרי, צמאה לך נפשי, כמה לך בשרי, זה יעקב אבינו. אומר המדרש, אחרי צמאה לך נפשי, מיד השם ניצב עליו. אומר חנן, לא סתם הקדוש ברוך הוא התגלה ליעקב. יעקב ביקש את הצמאון, ביקש את ההתגלות, ומתוך אותו צמאון, בסופו של דבר, הקדוש ברוך הוא התגלה. ואני חושב שהחופשיות המיוחדת, השירה המיוחדת של חנן שנובעת בכל דבר, נובעת מנקודה נוספת. סבי, זיכרונו לברכה, שר בילדותו בחרוזים. את הדברים האלה אמרתי אז באותו ערב על חנן. והוא הפסיק לשיר בחרוזים מהר מאוד, כי הוא הרגיש שהם קולעים אותו. הוא לא יכול להתבטא כמו שהוא רוצה להתבטא. והוא שר שיר שמורד בחרוזים. השיר, כך מתחיל השיר, השיר ניתן בכלא. סגרו עליו בחרוזים. כבוא האביב ביקש דרור, ואחלץ אותו ממיצר. אופי בתשיר, חוגי בשמיים, אשא עבר אחרייך, אדלה מתהום יופייך, ואל יראה נזר בעלותי אלייך, ובשובי אל תבל אדמה. שחרור חופשי, אני נמצא עם הקדוש ברוך הוא, שום דבר לא כובל אותי. ואני חושב שנפשו של חנן, של הרב חנן, הייתה מחוברת כל כך למשהו פנימי, עמוק, שפרץ שירה מכל דבר, וכל קריאה, כל קטע, כולו פורץ שירה. ואני אסיים. כשהייתי בצבא, אחד הדברים שהחזיק אותי היו השירים של סבא שלי. זה מה שנתן לי כוח, אותו שיר שאליעז קרא קודם. אתה מרגיש שאתה יכול לחפש את הקדוש ברוך הוא, אולי למצוא אותו, אולי בהודו, אולי רק בבית המדרש, פתאום אתה מבין, על כל שביל אתה, בכל מקום אתה נמצא. שאגב, חנן פירש את השיר הזה מאוד יפה בקטע שם, איך להסביר את הדברים שם. ופתאום אתה מרגיש, כל מקום טוב לך, קשה לך, אתה לא לבד, כל הזמן הקדוש ברוך הוא איתך. אותן תחושות שליוו אותי אז, ליוו אותי בכל פגישה נוספת שהייתה לי עם חנן, ואני חושב שככל שהתקרב המועד,
קיווה מועד, הרגשנו איך הוא עולה ומתקדש ומרגיש עם כל הקושי כל כך שמח. הוא קרוב לקדוש ברוך הוא מרגיש, זה הדבר היחיד שהוא יכול להישען עליו. ואני חושב שזה מוסר גדול לכולנו. ואני מאחל לכולנו שכולנו נזכה להרגיש את צמאה לך נפשי מתוך בריאות טובה, מתוך זמן שכולנו נמצאים במציאות רגילה, שגרתית, עובדים, עומלים, פועלים, עושים כמעט לבד, אבל מרגישים כל הזמן, אנחנו לא לבד, צמאה לך נפשי, קמה לך בשרי.